ויאמר אדוני אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, קדמה ואז רביעי. קדמה, מהפך פשטה זקף קטון, טיפך מונחת נחתה. מהפך פשטה מונח זקף קטון, טיפך סוף פסוק. ויבן משה מזבח, ויקרא שמו אדוני ניסי. מרחה איפך את נחתה, מרחה איפך מרחה סוף פסוק. ויאמר, כי יד על כס יא מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור רביעי. פשטה מונח זקף קטון, מרחה איפך את נחתה, איפך סוף פרשה.